אהלן חברים יקרים, מה זה שף? שף בהגדרה זה מישהו שלמד קולינריה, יודע על בוריה את הקולינריה ויכול לעבוד או אולי כבר עובד במטבח באופן מקצועי. זה אומר שכשאנחנו מחמיאים אחד לשני ואומרים וואלה הכנת אוכל פצצה, אתה שף או את שפית, זה שימוש לא מדויק. אני תוהה אם במהלך הקורונה כולם נהיו שפי, כי לא היה לאן לצאת לאכול בחוץ, ולכן אנשים בטח נהיו ממש יצירתיים והמציאו מתכונים חדשים משלהם שלא היו קודם בעולם. זאת אומרת שהקורונה באה ועשתה דמוקרטיזציה של האוכל, אבל האמת היא שכבר לפני הקורונה אנשים ידעו להמציא מתכונים משלהם כבר אלפי שנים, ובזכותם יש לנו שלל טעמים ברחבי העולם, בתחום המסעדנות ובבית. זהו חברים, נתראות.